שלום לכם. רציתי לתת לכם טיפה שיעור על פטריות. השיעור של היום יהיה על קוראים לפטריות הללו the fairy ring. והסיבה לכך שברינג באנגלית זה עיגול. אם תשימו לב, אם נלך פטריות בצורת עיגול, אם תשימו לב, הם הולכים לכל האורך והן מתעגלות בצורה כזאת. וזה אחד מהקוראים להם, אבל יש המון, לא רק פטריה הזאת, וזה אחד מהסימני האיקר שלה. אז אם רואים כזה דבר, זה כבר סימן טוב, אם כן יש גם רעילות שצריך להיזהר. קוראים להם מרסימיוס אורידיס, אני לא מצליח עם הלטינית שלי, וקוראים להם גם באנגלית סקוטש בונט. בואו נסתכל מקרוב, אוקיי? קרוב אליהם, עכשיו אני מוציא אחד, ובואו תראו אותה. אחד מהסימנים העיקר שלה, תסתכלו על בראש, יש לה מין כיפה כזאת. כיפה כזאת, ותסתכלו על הדפים. הדפים לא מחוברים לסטם. יש פטריות שממש דומות והן רעילות, הדפים מחוברים לסטם, אבל בזה אם תסתכלו, הסטם בכלל לא מחובר לדפים של הפטריה, וזה אחד מהסימנים שזה מראה שמדובר בפטריה אכילה. ובדרך כלל לא אוכלים את הסטם, זורקים את הסטם ואוכלים את הפטריה עצמה. אפשר לטגן את זה. וזה פטריה שהיא די טעימה. טוב, זה השיעור של היום.